טוב, זה הקלטה לשיעור של שבת, אנחנו עושים אותו ביום שישי. אז ביום יום של שבת של י"ח במנחם אב, י"ח מנחם אב, שבת הקרובה, אז אומר הרבי שם אמרה של אדמו"ר האמצעי, הבן של אדמו"ר הזקן, אדמו"ר האמצעי. אז אדמו"ר האמצעי אמר בשם אבא שלו, אדמו"ר הזקן, שאהבת ישראל, הנושא של אהבת ישראל צריך להיות בכזה ממצב עד מיצוי הנפש, עד שזה יכול להיות מצב שאתה מגיע למסירות נפש. האמת היא שהרבי כותב את המכתב הזה, הרבי כותב את זה במכתב, במצב שלעלינו היה מצב מאוד לא נעים, אחרי מלחמת העולם השנייה, אז היהודים מאירופה, פליטים מאירופה, לא היה להם אמצעים בכלל. אז בארצות הברית ובמקומות שונים בעולם עשו מגביות בשביל הפליטים של יהדות העולם, של יהדות אירופה, בפרט לתלמידי הישיבה. והיו ארגונים שאוספו כסף, אבל לא רצו לתת לחסידים. מי שמכיר קצת את התקופה, היה לצערנו הרבה שנאת חינם. אז הרבי כותב לחסידים שלו, גם במציאות שאתם תצטרכו לסבול ולא יהיה לכם מה לאכול, אל תעבדו באהבת ישראל, אל תשנאו את אותם יהודים שלא רוצים לעזור לכם. זה הרעיון של מה שהרבי כותב פה היום, כמובן באריכות יותר. בספר המצוות לומדים בשבת את המצווה של שבועה, שבן אדם אסור לו להישבע. בשבועה יש כמה דרגות של שבועה, יש שבועה שנקרא שבועת הביטוי, ויש שבועה שנקרא שבועת שווא. למשל, יש הבדל אם בן אדם נשבע, אני אשבע לך שלא אכלתי, אז הוא מדבר על מה שעבר. זאת אומרת, אני אשבע לך שאני לא אוכל, נשבע לעתיד. אז יש הבדל בהגדרות של ההלכה בין שבועת שווא ושנשבעתי שלא אכל. חשבתי שאסור להישבע בכלל. בסדר, אבל בהגדרה עצמה יש הבדל במצווה, מה עשיתי, איזה עברה עשיתי. יש הבדל בעבירות, בין עבירה כזו לעבירה כזו. אז פה הרמב״ם מסביר את ההבדל בעבירות בין שבועת שווא, שזה היה לעבר, נשבעתי שלא אכלתי, ובין נשבעתי, אני נשבע שאני לא אוכל. כי פה הוא כבר לא יכול לעשות כלום, בעבר. אבל בעתיד הוא יכול לאכול. הוא נשבע שיוכל ולא אכל. אז הוא יוכל אחר, וזה יהיה בסדר. אז הבדל, הרמב״ם מסביר את זה קצת יותר בעריכות, אבל זה בעצם הרעיון שלומדים היום ברמב״ם. בתפילה אנחנו עדיין בנושא של ברכת כהנים, והפתחנו שאנחנו נסביר קצת למה כתוב, וידבר השם משה למור, ואחרי זה, דבר לארון ובניו למור, עוד פעם למור, היה צריך לכתוב, ודבר של משה, דבר לארון ובניו, כה תברכו את בני ישראל, למור להם, בשביל מה צריך את הלמור, למור, למור. אז בעצם יש פה כמה רעיונות למה למור הזה. דבר ראשון, דבר בני ישראל, ודבר השם משה למור. משה רבנו צריך לדעת, שלברך את עם ישראל, צריך כל הזמן. זה לא דבר שאמרת, איך הבדיחה אומרת, פעם היה בזוג, פעם בזוג לרב, והאישה מתלוננת לרב, כבוד הרב, יש לי בעיות של שלום בית עם אשתי, אז הוא אומר לה, מה הבעיה? הוא לא אומר לי שאני אוהב אותה, הוא לא אומר לי שהוא אוהב אותי. אז הרב שואל את הבעל, למה אתה אומר? הוא אומר, אני אמרתי לה פעם אחת, כל עוד שאין שינוי, מה אני צריך להגיד לו? לא פעם. ספיק, אמרתי לה פעם אחת, זהו. אז, ומי שמבין, מבין שאישה צריכים להגיד לה כל הזמן, אני אוהב אותך. אז אותו דבר כמה, הקדוש ברוך הוא, הדבר ראשון, תגיד, לברך את בני ישראל, זה לא פעם, בירכתי אותו כבר. מה אני צריך לברך אותו? כל פעם לברך אותו? כן, צריך כל הזמן לברך אותו. אחרי זה, תדבר אל אהרון ואל בניו למור. עכשיו, אהרון ובניו במיוחד שלהם הוא, שיש להם אהבת ישראל. אנחנו רואים שהלכו כבר, הם הוכיחו שהם אוהבים את עם ישראל, מוכנים לעבוד בשביל עם ישראל, בפרט בתקופת אהרון ובניו, שהיו סך הכל
שלושה כהנים על 600, לשרת 600 אלף איש. זה עבודה קשה, זה עבודה מצאת החמץ את הנשמה. אין פועלים בשפע. רק שלושה כהנים במדבר שהיו צריכים לשרת את כל עם ישראל, הלכו אהבת ישראל, הלכו על מסירות נפש, לעזור לכל. אז אפילו להם תגיד, גם אתם, ודווקא אתם, שמוכיחים את אהבת ישראל, אתם כה תברכו את בני ישראל, ואיך תברכו אותם? בכה, מה זה כה? כה זה, יש איזה הרבה הסברים, אבל אחד הדברים שבכה זה שאתה צריך לברך פנים אל פנים. אתה לא יכול, אתה יכול לתת בן הברכה בלי שתקרא אותו. אבל יש עניין שכהנים צריכים לברך שהם צריכים לתת מול העם, והעם צריכים לסתכל להם, פנים אל פנים שזה יהיה. זה הברכה, הדבר השלישי בנושא הזה. שיהיה לנו יום טוב, כל טוב, בשורות טובות, שבת שלום.